אבקש מן הדוברים להקפיד על הזמן. ברשות יושב-ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, משפחות פרנקל, שער ויפרח היקרות, השר דוד אזולאי, שר הדתות, כנסת נכבדה, אורחים יקרים, יהיו הדברים באמת היום הזה לעילוי נשמתם של שלושת הנערים שנחטפו ונרצחו באכזריות היום לפני שנה ונמצאו לאחר 18 יום בשדה ליד בית כחיל בואכה חלחול חברון. גלעד, נפתלי ואייל, השם ייקום דמם, שחטיפתם זעזעה את כל עם ישראל וזעזעה ואיחדה את לב כולנו בדאגה, במאמצי החיפושים, בהזדהות עם המשפחות. התאחד כל עם ישראל, התאחדנו כולנו, ואחדות עם ישראל זה דבר גדול מאוד. זוכר איך ביקשנו כאן יחד במליאה, חברים מימין ומשמאל, ניגשנו כולנו ליושב-ראש וביקשנו לבטל כל חקיקה מעוררת מחלוקת. שמאל וימין, דתיים וחילוניים, יהודים וערבים, ביקשנו לבטל הגשת חוקים ולקצר את שעות הדיונים, וכל אחד חיפש איך ומה הוא יכול לעשות עוד לתרום לחיפוש החטופים, למציאתם או לחיזוק המשפחות. הבקשה הזאת מכל סיעות הבית ברגעי האימה והאמת הללו, באותם 18 ימים, אין עדות גדולה ממנה לאחדות ישראל כערך אמיתי ועליון, ערך שקיים בנשמותינו ומוסתר לעתים בשגרת החיים השוטפים במרוצתם. גם חז"ל ראו בערך הזה ערך עליון שהוא גם ערובה לקיומנו. הזכיר פה כבר חבר הכנסת מרגי את אותם ימים, גם הם בחודש סיוון, של ויחן שם ישראל כנגד ההר, של האחדות הגדולה הזו, של ויחן בלשון יחיד, ללמד שחנו שם וקיבלו את התורה כאיש אחד בלב אחד. גם לפני כניסתנו לארץ נחתמה אותה ברית, אתם ניצבים היום כולכם, שאתם כולכם, אז אתם ניצבים, כמו קנה אחד שניתן לשברו, וכמו קובץ של קנים שעומד איתן יותר, ניצב. זה לא רק העניין של הכוח הפיזי, שאי אפשר לשבור אותנו, זה בעיקר ביטוי עליון יותר, רוחני, איכותי, של גילוי האחדות של עם ישראל והבריאה כולה. כך קרה גם בתקופה הזאת לפני כ-43 שנה, שקמה ממשלת האחדות והגענו לאותו ניצחון מדהים בשישה ימים, משער המשך ועד החרמון, ובאמצע ירושלים המאוחדת. לגיטימי שיהיו בינינו חילוקי דעות, טוב שנדון ונתווכח עליהן, אפשר וסביר שלא תמיד נסכים, אבל נדע לעשות זאת מתוך הערכה איש לרעהו, מתוך כבוד הדדי, מתוך אותו ציווי וערך אמיתי של ואהבת לרעך כמוך. והיה מדהים באותם ימים, מחוויותי האישיות, מדהים ומרגש לראות את חברת הכנסת שלי יחימוביץ' מגיעה למקומות שאינה מגיעה אליהם בדרך כלל. פגשתי בבית אלמון, בבית משפחת שער, וכך גם לראות ולשמוע את דברי ההספד המרגשים של שר האוצר לשעבר, השר יאיר לפיד, חבר הכנסת יאיר לפיד, בהלוויית גלעד, שהוא מצטט מהסידור ומקבל על עצמו את התפילה שלפני התפילה, הרי אני מקבל על עצמי מצוות ואהבת לרעך כמוך. לשמוע בתחנות הרדיו החרדיות באותם ימים של שובו אחים, שלא הייתה אימא שלא התפללה לשלומם של החטופים בעת שהדליקה את נורות השבת, ועוד יותר מזה, בתקופת צוק איתן, לשמוע את אותו דבר, שלא הייתה אימא שלא התפללה לשלומם של החיילים והלוחמים בעזה בעת שהדליקה את נורות השבת. תודו שאלו גילויי אחדות ישראל שצצו ועלו כמו רקפות בין הסלעים, כלשון השיר, ממקום של אמת גדולה בקיץ שנה שעברה, אמת שלעתים ביום-יום מכוסה בשטף החיים, בערימות של חול וקליפות. והיו אלה שלושת הנערים ונשמותיהם הגדולות ומשפחותיהם היקרות, שבחטיפתם ובמותם הביאו אתנו, את כל עם ישראל, לנקודת האמת הזאת של אחדות ישראל והערבות ההדדית, ושל מימוש הביטויים שמוטב להרבות באהבת חינם אשר במחלוקת ושנאת חינם. ונדמה לי שהביטויים הללו של תהי נשמתם צרורה בשרור החיים ויהי זכרם ברוך, משמעותם שנתאמץ איש איש בדרכו, כפי שאמר פה גם חבר הכנסת הרב שי פירון, להעביר את המחבר בינינו ליום-יום של החיים
ולהרבות את האהבה ואת השלום והאחדות בקרב העם כולו. ומכוח היום הזה ראוי אולי שנהפוך אותו ליום שנתי ולא רק ליום חד פעמי, שמכוחם של אותם נערים סיפור קטן אחד, אינני זוכר כרגע את השם, של אחד מהאבות השכולים ממיתר, שאשתו היא ביישוב בעוטף עזה, בשדה אברהם, אם אינני טועה, או שדה ניצן, והוא, כשנכנסתי אליו, סיפר שדקה לפני הייתה שם בדודה של נפתלי, והוא רצה לחבקה ולומר לה שבזכותם של הנערים חלה האחדות, ובזכותם של הנערים גילינו את האיום של החמאס, כפי שהיה צריך לגלות אותו קודם, ובזכותם נכנסו למבצע המנהרות, ובזכותם ניצלו חייהם של רבים. אם ביישובי עוטף עזה הוא עשה את כל החיבור ואת כל שרשרת הגידול הזאת, ומכוח הזכות הזאת ראוי שנציין שנה בשנה וניקח מהיום הזה כוח לאחדות העם הזה בכל הימים. תודה. תודה לחבר הכנסת מרדכי יוגב. חבר הכנסת אורן חזן.